חברים יקרים, אני רוצה להזמין לבמה למחיאות כפיים סוערות את אדיר סעדה. תמיד שואלים אותי השאלה הכי פשוטה, מה, כמה אתה שומע? אז יש לי איזה בדיחה קטנה, אני אומר להם שאני שומע 40%. בדיקת שמיעה זה קצת מסובך, זה דציבלים, לך תסביר להם, אני נותן להם מספר, תוחם אותם ל-40, אומרים מה, 40% זה פחות מ-50, זה יותר מ-30, בסדר, שומע 40% ושואלים, ואיך אתה עם מכשירי השמיעה, איך אתה שומע? אני אומר להם, אני שומע 6-6. אז הגענו פה למדבר, אנחנו ליד מצפה רמון, שזה מקום שברמה האישית אני מחובר אליו קשות. ויש משהו במדבר שאולי ככה תוכלו להזדהות איתי, אולי ככה תוכלו להבין אותי. ברגע שאני מוריד את המכשירי שמיעה בלילה, כי אני איתם כל היום. אין דקה ביום שאני בלי מכשירי שמיעה. אם קורה משהו, אני אעזוב הכל, אעזוב עבודה, אקח טיסה חזרה לארץ, קרה משהו למכשיר שמיעה שלי, עוזב הכל ורץ לתקן אותו חזרה, לא מוכן להיות דקה אחת בלי מכשירי שמיעה. ויש את הרגע הזה בלילה שאני מוריד את המכשיר שמיעה ואז יש שקט. וזה בדיוק השקט הזה. השקט של המדבר. בגלל זה תמיד שאני פה אני מרגיש בבית, אני כל כך מחובר למקום הזה, זה מוציא ממני דברים טובים, אני מרגיש שיש לנו היכרות סביב אל המדבר, יש לנו מכנה משותף. אנחנו שומעים מאוד דומה. הסיפור שלי בעצם מתחיל שנים אחורה. ילד קטן בכיתה A, אמא מאבחנת מתחילה לשים לב להרגיש שאני לא שומע טוב. אחרי המון דלקות אוזניים הולכות וחוזרות, אמא החליטה שצריך ללכת לאיזה מומחה, נסענו למומחה, הוא באשדוד. כשהגענו אליו לבדיקה הוא אמר לנו, ניתוח עכשיו, מיד, אין פה שאלות, זה לא אולי, זה לא אם, זה עכשיו דחוף. מאותו רגע אני זוכר את עצמי כאדיר שהיה לפני התאריך, אני אקרא לזה התאריך, לפני התאריך של הניתוח ואחרי הניתוח הראשון אני זוכר את הבשורות שהן מגיעות. יש באוזניים 3 עצמות שמע שאיתם אנחנו שומעים, ואחת מעצמות השמע הייתה נגועה במחלה. אז היה צריך להסיר את אחת מעצמות השמע, ובעצם משם מגיעה ירידה בשמיעה. מאז בעצם אני לא שומע. אתם כאן היום כי באתם לתמוך בי. אתם כאן היום כי אתם מאמינים בי. אתם כאן היום לחגוג איתי יום הולדת בצורה קצת מיוחדת. קוראים לי גלית, אני מרצה לניהול ומנהיגות, יועצת ארגונים, בעיקר לחברות הייטק. חלק גדול מהעבודה שלי זה לפתח מנהלים, כישורי ניהול, שחלק מכישורי הניהול זה גם לדעת איך להופיע, איך לדבר מול קהל, איך לדעת להעביר מסר, איך לרתום, איך לשכנע. כל שנה יש את הסטודנט או את הסטודנטית שמצליחים להתבלט מעל כולם, וזה תמיד בא מהם. זה לא מגיע מהמרצה, זה מין איזה רצון, איזשהו דחף פנימי, ללמוד יותר, להבין יותר, לקחת את כל התכנים שאני מעבירה, ולראות איך הם לוקחים את זה לעולם שלהם. וככה קרה עם אדיר. הרצון שלו להשפיע, הרצון שלו להיטיב, לא בשבילו, בשביל האחרים, בשביל החברה, להסתכל על המטרות איפה אפשר לשפר, ולשים את עצמו שם, וללכת עד הסוף. תקשיב, זה החלום הכי גדול של המרצה למנהיגות. אני רוצה קצת ככה, קודם כל שתסביר לי, כדי שלפני שאנחנו צוללים לתוך הפתיח, שתסביר לי מהי המטרה שאתה רוצה שאנשים ייצאו ממנה, מהיום הזה. למה לך זה חשוב? אני רוצה שאנשים יגידו, מהערב הזה אצל אדיר,
הוא שינה לי משהו. הוא שינה לי משהו ובחרתי גם לפעול אחרת בחיים שלי. ומה אני רוצה שאני אשיג? כן. זה תרומה גדולה. 55,000 שקל. עם כמות, עם מספר, שיהיה גם משהו להסתכל. נכון, לדעת. למה 55? אנחנו טוניסאים, אוהבים חרצו. יש להורים שלי בבית, תכף אנחנו נהיה שם. אז אם זה יהיה 555, זה גם בסדר. שום בעיה, אני לא אתנגד. ומאז אנחנו נכנסים לאיזשהו לופ אינסופי של עוד ניתוח, ועוד ניתוח, ועוד ניתוח, ועוד ניתוח, ועוד ניתוח. אני מסיים ניתוח אחד, מתחיל התאוששות קשה מנסו, קשה. ואני עוד לא מסיים להשתקם וטיפה לחזור לעצמי, טק, עוד ניתוח. אני לא מספיק להתאושש ואנחנו חוזרים שוב לבית חולים, ושוב פעם אשפוזים, ושוב פעם בדיקות, וזה אחד אחרי השני, וזה לא נגמר. איך קוראים לך? תספר לנו. לא שומע. ואיך קוראים לדוד? אדיר. ומי הדוד הכי חזק? דוד אדיר. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, בל. מה יש לדוד אדיר באוזן? אוזניות. אצל אדיר זה, קודם כל המחלה היא בשתי האוזניים, שזה כבר דבר נדיר. המחלה בכלל, באופן כללי, המחלה הזאת היא מאוד נדירה. ואצל אדיר היא הגיעה ובשתי האוזניים. אדיר הוא אוהב להיות מרכז החיים בכל דבר, במשפחה, בחברים, בעבודה, הוא אוהב להיות מרכז החיים. ואדיר יכול היה לעבור את התקופה הזו בצורה מאוד קשה מבחינה חברתית. הוא פשוט החליט, עליי לא ירחמו. אני לא אתמסכן. לא היה לו את הנקודה הזו של להתמסכן ולבכות לכולם וכמה קשה לו וכמה כואב לו וזה. הוא ידע באמת תמיד להיות מעל הסיטואציה ולקחת את הכל באווירה טובה. לא לתת לאיזשהו קושי את המקום שלו ולהגיד וואי קשה לי, יש לי הזדמנות עכשיו ליפול לתוך הבור הזה. בוא תביא לנו חיבוק. כל האחיינים שלי. ובעצם אחרי שתי הניתוחים הראשונים מגיע שלב שאני באמת לא שומע הרבה פחות טוב ממה שהכרתי וממה שאני אמור, ומגיעים למסקנה שצריך מכשירי שמיעה. ואני, מה פתאום? אבו עלי, ילד בן 10 עם דעה, לא רוצה מכשירי שמיעה, זה מכוער, יצחקו עליי. היה חשש גדול מאוד, מה יגידו עליי? ואני אומר לאמא, אני לא מוכן לעשות מכשירי שמיעה. אמרה לי, תקשיב, בוא נעשה שיהיה גיבוי. בוא נעשה רק אולי אם תרצה תשתמש בו בבית. אמרתי אוקיי. אני זוכר שהוא היה צריך לחזור לבית ספר והיה לו מכשיר שמיעה עוד שהוא היה כמו איזה דיסקמן כזה עם אוזניות ועם חוט עליו. כן. ואני זוכר ששמעתי שהוא צריך לחזור לבית ספר והלכתי עם המכשיר והתקבצה לי הבטן. אמרתי אני יודע מה זה בית ספר, אני יודע מה זה ילדים, איך יגיבו, איזה... עכשיו התחילו לצחוק עליו, יהיה לו קשה, יהיה לו... והילד חזר, הלך לבית ספר וחזר עם חיוך מאוזן לאוזן כמו שהוא יודע. המכשיר בכלל לא היה פקטור. הולכים, מתחילים את התהליך וככה עושים בדיקות שמיעה כדי ממש להתאים את המכשיר שמיעה אליי. אני לא אשכח את היום שאני שם פעם ראשונה מכשיר שמיעה באוזן וזה פשוט מחזה מטורף. אני זוכר את עצמי שהכל שקט, כמו פה, כמו במדבר. הכל שקט, ואני פתאום שם את המכשיר שמיעה, ויש צלילים שלא הכרתי. ואני מתחיל לצחוק, ולחייך, ולבכות, הכל ביחד. וזה פשוט חוויה שאני לא אשכח אותה. זה היה אולי היום המאושר בחיי. טוב, הגענו לבית מיכה, לפה אנחנו הולכים לתרום את הכסף. אז שמי רועי פיפל ואני מנכ"ל של בית מיכה. בית מיכה, קודם כל זה ארגון ותיק, ארגון שקיים 70 שנה, במטרה לתת שירות לילדים שנולדים עם לקות בשמיעה במדינת ישראל. השותפים שלנו זה משרד הרווחה,
משרד הבריאות, קופות החולים, ואנחנו נעזרים גם באנשים טובים שאנחנו פוגשים באמצע הדרך. לפני בערך 3 שנים, 4 שנים, אנחנו מקבלים פנייה. כותב לנו בחור שלו, שמי אדיר סעדה, יש לי לקות בשמיעה, ואני מרכיב מכשירי שמיעה בשתי האוזניים. אני פונה אליכם כי יש לי איזושהי הצעה מעניינת. ואמר שיש לו איזשהו רצון, שלקראת יום הולדת, אם אני לא טועה, גיל 24, הוא רוצה לפנות לחברים שלו, במקום שיקנו לו מתנה ליום הולדת, שיגירו את הכסף, והוא יתרום את הכסף בשמם. הילדים נולדים, ובהתחלה אין להם מכשיר שמיעה, צריך לתת להם איזשהו מכשיר זמני. אז בעזרת התרומה של אדיר, של יום הולדת 24, רכשנו מספר מכשירים. והנה חלפה לה עוד שנה, ועוד יום הולדת. וגם ביום הולדת הבא, הפעם הלכתי עוד מכשור קצת יותר מתוחכם ליחידת האודיולוגיה שלנו, ולאחרונה אדיר יצר קשר פעם שלישית או רביעית, מה שהוא רוצה גם השנה, לפנות לחברים ולהציע להם לתרום כסף לטובת ילדי בית מיכה. בלי אנשים טובים באמצע הדרך שאנחנו פוגשים אותם, אז אי אפשר יהיה לקיים את המקום הזה, אי אפשר יהיה לעשות את הניסים האלה. אדיר הוא מהאנשים הטובים מהדרך, כן, זאת הקטגוריה. שמע, האמת לא צחוק, כל הסיפור הזה ביחד של מבחנים ושל האירוע, אחי, כאילו זה משהו שיש לי בראש, ותחשוב שיש לי הרצאה שלי לעשות, יש לי סטנדאפ לעשות, יש לי את המחירה פומבית לארגן תרומות ולחשוב איך זה יקרה בפועל, ותוסיף לזה את כל הצד הלוגיסטי של האירוע. טירוף, ואני כאילו בתכלס אני מת על זה. שלא יעבדו עליך, אני אוהב את זה, אני מת. שלא יעבדו עליך. אף אחד לא יעבוד עליך. אני אגיד לך מתישהו שזה קשה, אני אגיד לך שזה מאתגר, אין לי בעיה. אני מת על זה. תראה את המקום, אחי. האמת אני חייב להגיד לך, אמרנו נבוא, נראה, נתרשם, נתכונן, אבל לא תכננתי שאני אתרגש ככה. תראה, הקעקוע זה מצחיק, הקעקוע, בסוף יש לי קעקוע אחד, וזה הסמל של האולימפיאדה. עכשיו, מי עושה סמל של האולימפיאדה? רק אנשים שהיו באולימפיאדה. ואני כבר שנים חושב על זה, שנים אני מתבשל עם הקעקוע הזה, ושנים אני חושב עליו, ובסוף החלטתי לבוא ולהיות מספיק חוצפן, בשביל לעשות קעקוע של האולימפיאדה, שלא הייתי באולימפיאדה, ואנשים כאילו, לפעמים מהצד אומרים, מה, זה מצחיק, ישר זה מעורר תגובה מצחיקה. אבל מה שלא יודעים זה שעברתי דרך מאוד מאוד ארוכה עם עצמי, עם הביטחון העצמי שלי ושל מי שאני, והקעקוע הזה בעצם הוא קעקוע של אהבה אליי. כי אני מחליט שאני אלוף, וזהו. ואף אחד לא יגיד לי אחרת. ואת האמת זה מרגש אותי. מרגש אותי הכמות ביטחון עצמי שיש לי, וכמה שאני שלם עם עצמי לבוא ולהגיד, אני אלוף. ולא להתבייש בזה. ולהיות גאה בזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וזה חתיכת עניין. חברים יקרים, אני רוצה להזמין לבמה, במחיאות כפיים סוערות, את אדיר סעדה! ערב טוב, ערב מצוין. שומעים אותי?